השבוע בסדר חברתי. לאחר הרצח בדבוריה, הפגנה נגד אוזלת ידם של הרשויות. אנשים נהרגות ואף אחד לא עושה כלום. כולם מסתכלים. מאמת לתיקון. כנס בנושא שיבת הפליטים הפלסטינים לישראל. It's very important that people will be forgiven for the things that they have done. This is the way, only way we can go forward. עדות על אלימות מתנחלים והשחטת עצי זית בכפר אטואנה. Three settlers with cover face, mask face, start running through us and they shout and through rocks. שקופים, שמים את עובדות ועובדי הקבלן בסנטר. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. בתחילת החודש רצח בשיר נג'אר מהיישוב דבוריה את גרושתו זעירה ושתיים מבנותיו, אדם נוסף ולבסוף התאבד. בחודש אפריל כתבה זעירה לבית המשפט לענייני משפחה בנצרת, כי בשיר תקף אותה כמה פעמים בעת נישואיהם, וכי עד היום הוא עוקב אחריה ומאיים עליה ועל ביתה. קריאתה של זעירה לעזרה נדחתה על ידי הרשויות, על אף שבשיר כבר ריצה עונש מאסר על אלימות במשפחה. השבוע יצאו ארגוני אנשים להפגנה מול בנייני התביעה הכללית בנצרת עילית, במחאה על אוזלת היד של המשטרה ושל רשויות הרווחה. אנחנו באים ואומרים שמספיק לעמוד מהצד, גם הפרקליטות וגם המשטרה במקרה הספציפי וגם במקרים אחרים ספציפיים. עמדה מהצד ואמרו שאין מספיק ראיות, והכדור נפל במקרה הזה בין הפרקליטות לבין המשטרה. ובאנו פה בשביל להגיד, זהו די מספיק, דם נשים זה לא משהו, נשים זה לא זן שהוא פחות שווה. זה לא תלות תרבותי, אין לנו עניין בתרבות שאומר רצח נשים הוא מותר. משפחות הקורבנות דורשות את מיצוי הדין עם הפושעים, שרובם עדיין חופשיים בשל אוזלת ידה של משטרת ישראל. נשים נהרגות ואף אחד לא עושה כלום. כולם מסתכלים, בוכים חודש חודשיים, זהו, נגמר הסיפור, רק מסתכלים. והיא התלוננה פה אצל השופט והוא לא נתן לצו הגנה. כל אחד שמאיים על האישה שלו שיבדקו, לפחות שיבדקו. הרצח הבא צריך לעבוד עליו בכמה מישורים. אחד זה עניין של חינוך שצריך לקבל בכלל. שניים, מחלקות הרווחה גם צריכות לטפל בפניות האלה יותר לעומק ולא לקבל את זה כזה משהו שבסדר קורה בין אישה לבעלה, לא. לא לתת לזה לגיטימציה בעניין של הטיפול. בחודש אפריל סיכרנו כאן במהדורה את שיירת המכוניות שיצא מכ-30 יישובים ערביים בארץ במחאה על רצח הנשים הערביות ואוזלת ידה של המשטרה. מספר הנרצחות באזור האחרון עמד אז על 76, מאז עלה מספרן ל-88. ולנושא אחר, זכות השיבה של הפלסטינים הן צירוף מילים האוטם את האוזן הישראלית בערך כמו המילה נקבה. השבוע לראשונה בישראל התקיים דיון פתוח בנושא בכנס מאמת לתיקון שיזמה עמותת זוכרות. האם אנחנו כבר מוכנים להקשיב? The one state idea is in the margins. People say it's insignificant, it's impractical, it doesn't appeal to Israeli Jews, it scares them to really promote the one state idea. We need a very specific picture of what life will be like for the Israeli Jewish population and why it's in their interest to do this politically. מאמרים, ספרים ועבודות דוקטורט הוצגו בכנס, וגם תובנות מתהליכים דומים שעברו על חברות באירלנד, דרום אפריקה וסרביה, במטרה להניע תהליך אמיתי של צדק מעברי באזורנו. Transitional justice is a fairly new discipline, but it defines all the ways and models that countries coming out of conflict or coming out of the authoritarian rule to democracy are implementing in order to address the legacy of massive human rights violations or historical injustices. There have been until now, I would say, approximately 70 or 80 countries in the world that had undergone such processes. לצד פליטי 48 שחיים מחוץ לישראל, נציגים של העקורים המתגוררים כאן בממייר, עקרית ואל הרכיב, הציגו בליווי ארגוני זכויות אדם וגופי תכנון, מודלים מעשיים ליישום זכות השיבה. It's very important that people will be forgiven for the things that they have done. This is the way, only way we can go forward.
But in my opinion, transitional justice will be the best way to for forgiveness. The Oslo process is only pushing people to look forward, to forget the past, not think about it, just to think about a final status solution, which is not even happening, actually. And it doesn't work, obviously. The better way to do it would be to work with the past and the future at the same time, to redress the victims of the past and then ask for their forgiveness, right? And at the same time, ask them to be partners in building the future. לאור דברים שעולו בכנס של עמותת זוכרות, עולה השאלה אם סבב השיחות הנוכחי בהנהגתה של השרה לבני אכן יכלול פיוס מהותי ולא רק הסכמים שירצו את ארצות הברית ומנהיגי האזור. מקרה נוסף של אלימות מתנחלים. פעילות מאיטליה שמתגוררות בכפר טואנה שבדרום הר חברון טוענות כי הן הותקפו בשבוע החולף על ידי מתנחלים רעולי פנים שירדו מכיוון המאחז חוות מעון. הפעילות תיעדו את רעולי הפנים, משחיתים עצי זית ששייכים לתושב הכפר. We were walking in a hill near the village. Three settlers with cover face, mask face, start running through us. And they shout and threw rocks. They threw rocks with a slingshot. We start running away from them and they starting to cut and destroy two olive trees in a valley near the village. And we filmed everything. And then they stolen two box for that the shepherd use for the water for the sheep, and then they came back inside the outpost. It was really strange because, you know, in Italy when you need police because you have been attacked, they listen to you and they try to help you. While here, it was really strange because soldiers try to change the things, you know, but the video are not clear. And so it was really strange because I felt like I was guilty, not settlers. ואיך באמת מתייחסת מערכת עקיפת החוק לתקיפות כלפי פלסטינים? ארגון יש דין עקב בשמונה השנים האחרונות אחר תוצאות החקירה, בתיקים שנפתחו במשטרת מחוז שי בעקבות תלונות שהגישו פלסטינים בסיועו. מהנתונים עולה התמונה הבאה. מתוך 825 תיקים שבהם התקבלה החלטה סופית, רק 70 תיקים כוללים כתבי אישום נגד חשודים. 747 תיקים נסגרו ללא כתב אישום ו8 תיקים הלכו לאיבוד. בשורה התחתונה, 84% מהתיקים נסגרו בשל כישלון המשטרה בחקירה. ונסיים עם התערוכה שקופים, ששמה את עובדות ועובדי הקבלן בסנטר. החברה לניהול של דיזינגוף סנטר עברה להעסיק את כלל עובדיה בהעסקה ישירה במקום בהעסקה קבלנית. עובדה זו עודדה את הקואליציה להעסקה ישירה, המונה עשרות ארגונים, לחבור להנהלת דיזינגוף סנטר בהפקת האירוע שקופים. האירוע התקיים ב-8 באוקטובר ויכלול פתיחת ארוחה של הצלם דן חיימוביץ', עדויות קצרות של עובדות ועובדי קבלן והופעה חיה. פינת צילום תוצב במקום ותאפשר לקהל לקחת חלק בתערוכה. יום שלישי, 8 באוקטובר, 7 בערב בדיזינגוף סנטר. עד כאן צד החברתי להפעם, נתראה במהדורה הבאה.